התכנסנו כאן כדי לציין שני מאורעות. הראשון הוא 50 שנה לעלותו ארצה של אנטולי. השני הוא 60 שנה לפסק הדין בו גזרו עליו 6 שנות עבודת פרך בגולגים. בנוסף, היום אנחנו משיקים את ספרו של אנטולי ששוכתב על ידי הסופרת גלילה רון פדר עמית. אנטולי סיפר לי שכשהגיע ארצה, בשלב מסוים הוא שוכן במלון אימפריאל, זמן קצר לאחר עלייתו ארצה. הוא שכב על המיטה והחל לכתוב את סיפור חייו. ניכר היה בו שהעלאת הדברים על הכתב עוררה בו רגשות קשים. הוא הסביר לי שבמהלך השואה, כאשר עבר מעל גופות, נלחם על חייו ונס על נפשו כל הזמן, הוא פעל כאוטומט ללא רגשות. כדבריו, פעמיים חוויתי את תקופת הגטו. בפעם הראשונה כשהייתי בו. בימים ההם עוד נבצר ממני לתפוס ולהקיף את כל אימת ההתרחשויות. ואילו עתה, כל חוויותיי בימים ההם עולות ומתייצבות לנגד עיניי ונתפסות בכל היקפן ומשמעותן. רק כשהגיע לחוף מבטחים, ארץ ישראל, החל לכתוב את קורותיו. חי מחדש את הזוועות והתלאות שעבר, רק כאן בארץ ישראל הוא היה יכול להרשות לעצמו להרגיש. מאז מותו של אנטולי פעלתי כדי להוציא את ספרו לאור, אשר נכתב בדם ליבו עם הגיעו ארצה. קורות חייו של אנטולי הם בעצם ההיסטוריה של הטרגדיה שפקדה את העם היהודי בימי השואה, העלילות האנטישמיות של השלטון הסובייטי ומחנות עבודת הפרך בסיביר ובמורדוביה. או כפי שהוא אמר, אין כאן אלא פקעת חוויות של אדם אחד אשר גורלו טלטל אותו מגיהנום אחד למשנהו. אנטולי תיאר בספר זה את חלקו בצעדים הראשונים של היהודים הסובייטים אל התחייה הלאומית. ידעתי שאנטולי היה גיבור, אולם רק לאחר מותו וכששמעתי את חבריו הבנתי עד כמה הוא היה גיבור. אנטולי התייתם ממשפחתו עוד כשהיה נער ונאסר פעמיים במחנות עבודת הפרך הגולגים. אך כל אלה לא ריפו את ידיו, אלא נהפוכו. הם גרמו לו להגביר את המאבק למען הקמת התנועה הציונית במינסק. כפי שוויליה סוויצ'ינסקי, חברו, הוא אחד הפעילים הבולטים של התנועה הציונית, אמר, לעסוק בפעילות ציונית במוסקבה או בלנינגרד היה סיפור אחד, כי שם כל התנכלות ומעצרים היו מיד מתפרסמים בעולם, מעוררים ביקורת והתערבות עולמית. לעומת זאת, לעסוק בפעילות ציונית במינסק, שהייתה פרובינציה, היה דבר אחר, כי שם השלטונות יכלו לעשות ככל העולה על רוחם, והדבר לא היה מתפרסם. Купите корни, кольчи, папиросы, Друга на курейке не подросли. Кольчи, милый вернулась, Кольчи, подохни, родной, Ради вернулся, не косы. Кольчи, милый вернулась, Кольчи, подохни, родной, Ради вернулся, не косы. Ночь дождлива и туман подвиден окном. Мальчик маленький стоит, мечтает об одном. Он стоит в стене прижатый и на вид чуть горбатый и поет на языке родном.
Он стоит в стене прижатый, и горит чуть-чуть горбатый, и поет на языке родном. Купите корень, ищи кольшин папиросы, отходите холода и матросы. Отходите мне, родите, сироту меня согрейте, посмотрите ноги мои боссы. Отходите мне, родите, сироту меня согрейте, посмотрите ноги мои боссы. Gava parte poco ci fai dona come tu gli le tema tuo là come vuoi ti corro lasciando chi ci vai pulcia tu gada studi per me c'anni come vuoi ti corro lasciando chi ci vai pulcia tu gada studi per me. משואה השנייה, יעלה אנטולי רובין, יליד מינסק, בלרוס. כשעברנו לגטו, לא ידענו איפה אבא. אני, אמא ושתי אחיות, הביאו לגטו יהודים מאוסטריה, מהמבורג ומצ'כוסלובקיה, היו בסך הכל 130 אלף יהודים בגטו. שנתיים שהייתי בגטו, הייתי כל הזמן רעב. בבוקר אתה קם רעב, ולילה אתה הולך לישון רעב. גסטאפה, משטרה מקומית, הביאו גם כן לעזרה לתאים, והוציאו את כולם מהבתים. והשלג, מי שלא הספיק אפילו ללבוש נעליים, אז יפיפים. כשהביאו אותנו דרך הגטו, תמר, אחותי, פתאום, הופ, זינוק, היא ברחה. ואני קם כן. כמו תמרה, זינוק, אמא צעקה, יערבו אותך, אל תרוץ, אל תרוץ. אני רצתי שם, איפה שברחתי, שם כבר נגמרה האקציה. והסתתרתי בבונקר ביחד עם יהודים שניצלו. אחר כך בודדים שהצליחו לברוח, כשהגיעו כבר לבורות, איפה ירו בהם. ואז הם סיפרו שאמא שלי אתל, אחותי ביתי, דודה רבקה, עם שלושה ילדים, ירו בו הם בבורות. ותמר, כדברי שהיא הייתה קשורה גם כאילו מפרטיזנים. תלו אותו בחצר של בית הסוהר. כשצבא אדום שחררה את האזור, התחלתי לחפש קרובים שלי, גם כן לא מצאתי אף אחד, אף אחד לא מצאתי. נשפטתי וקיבלתי 6 שנים בית הסוהר, אחר כך מחנה מרדוביה. עבדת פרח. בתור ציוני הגעתי למסקנה שבית שלי זה לא רוסיה, לא אמריקה, מדינת ישראל. זה בית שלי, פה יש לי משפחה, ילדים, נכדים, ואני, יש לי סיפוק מזה. תעלה המשואה. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. משמר יעבור לנוח. עמוד, נוח. ארץ, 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 ארץ כל עינה, ואשר בשלג דרש וקלה. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהר, ילדו את מהר, ארץ שנהר, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו.
היינו לעבדים אצל פרעה האדום. ניתן לומר כי המכות שנגזרו עלינו היו לא פחות חזקות מהגזרות שנגזרו במצרים. מעלינו עמדו מוסדות הדיכוי הרבים והעוצמתיים של האימפריה הסובייטית. חווינו דיכוי רוחני ופיזי. לפי תורתם לא ראו בנו עם. נאלצנו להפוך לקבוצה אמורפית ללא זיהוי. מן אזרחים סובייטים, לעתים לצורכי התעמולה הוסיפו השלטונות את הביטוי אזרחים סובייטים ממוצא יהודי. התהליך הדיכוי נשלט על ידי הרשויות המוסמכות וכל חריגה או התנגדות נשפטו בחומרה על פי סעיפי החוק הפלילי הסובייטי. פסקי דין שניתנו לאלה שהעיזו להתנגד להתבוללות הכפויה נקראו הנשפטים לאומנים בורגנים יהודים. פעולתם נקרא בשם התעמולה הציונית אנטיסובייטית. למרות כל המשפטים והרדיפות, עדיין היו אלה שהאמינו בכל תוקף בזכותו של העם היהודי להתקיים ולהיות חופשי בארצו, זו ארץ ישראל. תחושת השליחות והרצון לשמור על הזהות היהודית איחדה את אותם אנשים. שנים רבות בבתי הכלא ובמחנות חישלו אותם והכינו אותם למאבק הגדול של החיים. כזה היה אנטולי רובין. לראשונה שמעתי את שמו של אנטולי כאשר הייתי בן 11. בין יהודי מינסק פשטה שמועה שנעצר ספורטאי יהודי אשר הפיץ ספרות ישראלי. שלוש שנים קודם לכן חזרה משפחתי מגלות בסיביר. אמי לא רצתה לקחת סיכונים מיותרים והעלימה את כל העלונים והפרסומים הישראלים שהיו ברשותנו. סורה לי את החברת של נבחרת ישראל לצניחה, באליפות העולם לצניחה במוסקווה. כעבור 10 שנים, ב-1968, הכרתי את אנטולי. היינו חבורה של חבר'ה צעירים, בני 20, לא יכולנו לחיות עוד עם התעמולה האנטי-ישראלית הגסה שסביבה אותנו. ממש היה ניתן לחשוב כאילו לברית המועצות אין עוד בעיות ואויבים מלבד ישראל. רצינו לעמוד כנגד אותה תעמולה. חשנו כי אנו רוצים לקבוע לעצמנו את גורלנו ולחיות כיהודים חופשיים וגאים בארצנו ישראל. למרות שבתו עת הדבר לא היה כל כך מציאותי. היינו חדורי מוטיבציה, אף כל חסרי ניסיון. וכאן הכרנו את אנטולי. אם הייתי צריך להגדיר את אנטולי רובין בכמה מילים, הייתי בוחר ביהודי בעל ראש מורם. נפגשנו מספר פעמים, התיידדנו. מעת לעת הכרתי את סיפור חייו, הגטו, המחנות הסובייטיות של סטלין וחרושצ'וב. ניתן לומר כי אנטולי ספג באופן אישי את כל הרוע
שקם עולם יהודי במאה ה-20. זכור לי במיוחד סיפורו, כיצד הולכה משפחתו לעבר בור ריגה, יחד עם יהודים נוספים, ואימו החוזרת ומבקשת ממנו שלא יוציא את ראשו פן יבלוט החוצה מן השורה. אך אנטולי ניצל את הסיבוב ראשו של השוטר הליטאי, זינק מן השורה, וברח דרך הגדר. מאותו רגע לא ראה שוב את משפחתו. ועוד פעם נוספת הצליח אנטולי לברוח בזמן הסלקציה. לאחר שברח אנטולי, חזר אנטולי לגטו, מכיוון שלא היה מקום אחר לברוח אליו. הגטו היה מקום מוקף עינות ושנאה. היהודים היו שרויים באווירה קשה מנשוא. איבה חייתית סבבה אותם, ולא רק מצדם של הגרמנים. גם אלה שהיו עד אתמול שכנים ועמיתים לעבודה וללימודים, איבדו כל צלם אנוש. העזרה היחידה שקיבל אנטולי הייתה מחבר של אביו מלפני המלחמה, פולקסדויץ', גרמני מקומי בשם ניקל. אותו ניקל, מלבד עזרה במצרכים, תכנן לקחת את אנטולי במסווה של בן משפחתו לפרוסיה המזרחית, להיכן שהעבירו את אותם גרמנים מקומיים. אבל אז התברר כי לפני העברה צריך לעבור בדיקה של תואר הגזע שביצעו הגרמנים. לפני עזיבתו של ניקל הוא מסר לאנטולי תעודת זהות גרמנית על שם רוסי, שעזרה מאוד לאנטולי. השהות בגטו והמסר הראשון של אנטולי ב-1946 בעקבות העלילה האנטישמית הביא את אנטולי למסקנה כי אין דרך אחרת להצלת העם היהודי מלבד עלייה לארץ ישראל. לכל יהודי המבקש לשמור על יהודתו דרוש בית משלו. כאשר הכרתי את אנטולי הוא היה משוחרר 4 שנים לאחר מעצרו השני, מעצר בן 6 שנים במחנות מרדוביה. במעצר זה הוסיפו לאישומיו בתעמולה אנטיסובייטית את האישום הכנת התנקשות בחרושצ'וב. אנטולי ידע היטב כי הוא נמצא תחת מעקב מתמיד של הקגב, אף כל זה לא מנע ממנו להמשיך במרץ את פעולת הפצת החומר הציוני בקרב היהודים. במהלך מעצרו השני של אנטולי הוא קושר קשרים עם אסירים ציונים מריגה, מוסקבה, לנינגרד. קשרים אלה מלבד איתם ערוץ נוסף לקבלת חומר ציוני, יהוו את הקמתו של דור ציונים חדש. קבוצות ציונים אלה החלו בפעילות משותפת למאבק משותף לעלייה לארץ ישראל. אחד הדברים החשובים ביותר שהעניק לנו אנטולי היה הניסיון הרב שצבר. אנטולי ידע יותר טוב מאיתנו שדרך שבחרנו במוקדם או במאוחר תביא להתנגשות עם השלטונות, והוא הכין אותנו לזה. זכורות לי במיוחד מילותיו, לא להתבלבל. אף אחד לא יסתער עליך באגרופים, גדופים, איומים. החוקרים יהיו חברתיים ומנומסים. אפילו יבקשו לסייע ולעזור לך עד שתחתום על הפרוטוקול. לא צריך לשחק עמם ולומר להם חצי אמיתות. הלאו שלך צריך להיות טוטלי וספי. זכור, כי תמיד תייצג עבורם את היהודי ציוני הגאה. אשתדל להוכיח תמיד כי אין יהודי פחדן ובגד המחליף את צבע עורו. כדי שהחלום שלנו יתגשם, עלינו להיות חזקים כאן בברית המועצות, כפי שישראלים חזקים בארץ ישראל. העצות של אנטולי עזרו לחבריי, לי ולאנטולי עצמו. ב-1968 עמד אנטולי בפני מעצר שלישי. הקגב עצר את אחד ממכריו, מנדס גמלאי בשם גרינבלט, בעקבות הפצת חומר ציוני. בחקירה נשבר ומסר שמו של אנטולי. הקגב ניסה להעמיד את אנטולי עם גב לקיר, שיהיה עליו להסגיר את
מקור הפצת החומר תעמולה. אנטולי נחקר במשך שבוע. אני זוכר כיצד פגשתי אותו מדי ערב ביציאתו מן החקירות. אנטולי היה מותש, אך לא נשבר. הם לא הצליחו להוציא ממנו דבר, ולבסוף נשפט רק מקרו גרימלט לשנה וחצי מאסר. זה היה המשפט הראשון אנטי-ציוני אחרי מלחמת ששת הימים בברית המועצות. באותה עת, כאשר אנטולי מדווח לחברים בריגה את פסק הדין שניתן, חבריו מודיעים לו שהשלטונות החלו במתן רישיונות עלייה לארץ לפעילים. מיד בהישמע הדבר, אנטולי נושא לריגה מבקש דרך חבריו את ההזמנה לקבלת רישיון עלייה. כעבור 120 ימים, ב-30 במרץ, בדיוק לפני 50 שנה, אנטולי עוזב את ברית המועצות ועולה ארצה. השלטונות ביקשו להיפטר מהחלק הפעיל והמנוסה של התנועה הלאומית היהודית, אך הם איחרו את המועד, התחייה הלאומית החלה. ספרו זה של אנטולי הוא כמצבה לאדם שהיה ולפועלו. כל מורשתו מופיע בספר ומרתקת את כל קרוב. תודה רבה. עוד יש מפלס נועה באופק מול ענן שמקווה עוד שמרקש לויים ואם בחלונות כל נרות מפת רואה, כל שמרקש לויים, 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 אנפויים, כל שמרקש לויים, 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 אנפויים, כל שמרקש מגלמים בתוכם, זה כבר נאמר לפני כמה דקות, את תולדות העם היהודי בעת החדשה, ולא רק בעת החדשה. ואני אנסה לדבר בפניכם בקצרה על הקשר שבין המקום שבו נולד וגדל אנטולי, העיר והסביבה והארץ, ובעצם גם הממלכה, ואני מדבר על האימפריה הרוסית, לבין צמיחתה של התנועה הלאומית היהודית המודרנית, ובתוכה גם הופעתה של התנועה הציונית ופעולתה במאה ה-20 עד להקמת מדינת ישראל, וגם שנים רבות לאחר הקמת מדינת ישראל. בדברים האלה אני רוצה לתת כאין פרספקטיבה היסטורית למשהו שלפעמים אנשים נוטים לדחוק לאולי שולי הזיכרון, אולי אפילו לא מודעים לו כל כך, שאנחנו פה בעצם מדברים על רצף היסטורי ולא על משהו שנולד דווקא בתקופה הסובייטית או בתגובה אל השלטון הסובייטי. השלטון הסובייטי היה אולי הגורם המיידי והעכשווי לשלב הגדול, החדש, של ההתעוררות הלאומיות היהודית במזרח אירופה, באימפריה הרוסית. אבל למעשה, אם אנחנו מסתכלים אחורה על המקום שהיה ליהדות רוסיה, ליהדות בלרוס, רוסיה הלבנה בפרט, ולקהילה היהודית במינסק, בתופעה הזאת אנחנו מגלים בעצם תופעה מופלאה. יש לנו רצף שנמשך כמה מאות שנים, של זהות לאומית יהודית חזקה ומובחנת ומובדלת, שכאילו בתקופה מסוימת, לפחות 20-30 שנה, לא יותר מזה, היא נדחקת לאיזושהי מצוקה נוראה בשל מצד אחד השואה האיומה שמתחוללת במזרח אירופה, ומצד שני בשל המדיניות הסובייטית כלפי התנועה הלאומית היהודית והיהודים בכלל, לא רק התנועה הלאומית היהודית,
אבל אם אנחנו מסתכלים ברצף ההיסטורי הגדול, אנחנו מדברים על צזורה, על הפסקה, אולי אפילו לא על הפסקה, הייתי אומר, תכף אני אדבר על זה באופן ספציפי, הדברים המשיכו לזרום בתור זרמים תת-קרקעיים ולהתקיים. אני אתן לכם רק דוגמה קטנה לפני שאני אדבר על הרצף הגדול, והוא שלמעשה אנשים זוכרים שהמהפכה הבולשוויקית הייתה באוקטובר 1917, לפני קצת יותר מ-100 שנים. אבל למעשה הפעילות הציונית באימפריה הרוסית ואחר כך באימפריה הסובייטית שנולדה בעקבותיה עם נפילתה וברוסיה הלבנה באופן ספציפי המשיכו לפחות עוד כ-10 שנים, חלקן אפילו בגלוי למחצה וחלקן באופן מחתרתי גם כן למחצה. למעשה רק בראשית שנות ה-30 הופסקה לחלוטין היכולת של פעילים פוליטיים יהודיים או פעילים תרבותיים יהודיים לעסוק באופן גלוי בעניינים שקשורים לתנועה הלאומית היהודית. והנה, אם אנחנו מדברים על ראשית שנות ה-30, ואחר כך אנחנו מדברים על התעוררות שקורית מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, כן? אתם יכולים לראות למשל אחד הגילויים הבולטים שהיה זה כיצד כאשר בשנת 1949 מגיעה הנציגה הראשונה הרשמית של מדינת ישראל, הצירה, היא לא הייתה שגרירה, גולדה מאיר, כן? קבלת הפנים שלה על ידי אוכלוסייה יהודית וגם אנשים שבאו מן הסביבות השונות מראות שבעצם חלק גדול מאוד מן היהודים הזדהו באופן יוצא מהכלל עם מה שקורה במדינת ישראל וניצלו את ההזדמנות הזאת כדי לבטא את זה באיזשהו אופן ואפשר להביא עוד הרבה דוגמאות. כלומר למעשה ההפסקה הזאת שכאילו הייתה, היא לא הייתה כל כך הפסקה. אני אדבר בהמשך בכמה משפטים על באיזה צורות הזהות הלאומית היהודית המשיכה להתקיים, אבל אני רוצה עכשיו לחזור אחורנית לשאלה הגדולה, כיצד בעצם ומדוע מינסק כעיר והיהדות באזור הסמוך אליה, שזאת הייתה בעצם חלק מהאימפריה הרוסית, החלק המערבי של האימפריה הרוסית, כן? היה כל כך אינטנסיבי מבחינת קיום יהודי וזהות יהודית. ההיסטוריון היהודי הגדול, הציוני, כן, בן ציון דינור, קבע שאחד המאפיינים הבולטים של יהדות האימפריה הרוסית בעת החדשה הייתה, קודם כל, הגודל הדמוגרפי. נתחיל מהדבר הקטן הזה. אני לא יודע אם אנשים מרים היום לעובדה שבמפקד הגדול של האימפריה הרוסית בשנת 1897, מספרם של יהודי האימפריה שנמנה היה בערך 5,040,000. 5,040,000. מתוכם 48,000 היו יהודים בקהילה של מינס, שכבר הייתה אז קהילה בת כ-500 שנה לפחות. והידיעות ההיסטוריות הראשונות שיש לנו על היהודים במינס, זה מראשית המאה ה-16 או מסוף המאה ה-15. רק לתת מושג נוסף, באותו מפקד, אוכלוסיית מינסק הכללית הייתה בערך כ-90 ומשהו אלף, שהיהודים היוו מתוכם למעלה מ-40%. נקפוץ כמה שנים קדימה, בראשית תקופת השלטון הסובייטי, במינסק יש כ-50,000 יהודים בשנת 1920, ואז הם קצת פחות ממחצית האוכלוסייה בעיר. וראה זה פלא, גם אחרי השואה והדברים הנוראים שקרו ובמינסק ובסביבתה נרצחו עשרות אלפי יהודים, אני לא אכנס למספרים הנוראים האלה, אבל ב-1959 היה מפקד באימפריה הסובייטית, כן? ברית המועצות לשעבר, ואז מכיוון שבמפקד הזה ספרו לפי הגדרה של קבוצות נציונליסט, לאום, כן? היהודים במינסק מנו קצת פחות מ-40,000, זאת אומרת גם אחרי השואה והכל. כבר אנחנו מדברים פה בעצם על ריכוז גדול של אוכלוסייה יהודית שעם כל השינויים ועם כל הדברים הנוראים שקרו, היא שמרה בעצם על גודל מפליא גם אחרי השואה וגם אחרי הדברים שקרו בתקופה הסובייטית.
דבר נוסף שצריך להצביע, והוא דווקא כתוצאה מאחת מגזרות השלטון הרוסי, שכבר הופיע בסוף המאה ה-18, אבל הייתה למציאות חוקית, חברתית, עם השלכות כלכליות אדירות על מצבם של היהודים, הייתה שרוב היהודים באימפריה הרוסית לא יכלו להתגורר באזורים שמחוץ לשטח שהיה גדול למדי בגבול המערבי של האימפריה, האזור שנקרא בשם תחום המושב, ובאזור הזה היהודים היוו באופן כללי בבלרוס כ-13% מן האוכלוסייה הכללית, באוקראינה כ-11%, אני לא אכנס, אבל פשוט בצורה זו אחרת מסתבר שהיהודים היו קבוצה אתנית ניכרת, לא רק בערים המסוימות האלה שהזכרתי כרגע, רק את מינסק. רק לתת לכם דוגמה, הקהילה הגדולה ביותר באימפריה הרוסית, להוציא ורשה שהייתה כאילו במעמד מיוחד רוב הזמן, באודסה, ערב מלחמת העולם הראשונה, חיו כ-200,000 יהודים. כן? תחשבו רק על המספר הזה. למספרים האלה יש משמעות חברתית, סוציולוגית, תרבותית. ונחזור לעניין השלישי, שהריכוז הזה של היהודים בחלק המערבי של האימפריה, מביא אותנו שוב לשאלה, מה בעצם היו התמורות או התמורות והתהליכים שאפשרו לאותה קבוצה יהודית להתקיים כקהילה בעלת ישות נפרדת, בעלת תודעה של זהות עצמית, בעלת תודעה של תרבות ייחודית משלה, ולקיים את זה בנסיבות המשתנות. וכאן אני אתן לכם סכמה קצרה מאוד, שהיא בעצם הבסיס של הבנת רוב ההיסטוריה היהודית המודרנית, ותיקחו בחשבון את המספרים, עוד הפעם, את הגודל העצום של האוכלוסייה היהודית, ואת העובדה שהאוכלוסייה היהודית הזאת הייתה מרוכזת בעיקר בחלק מסוים צר למדי בהשוואה לגודל של האימפריה הרוסית במערב של האימפריה. דבר ראשון, עד סוף המאה ה-18, יהודי רוסיה, לא היה דבר כזה בכלל, לא היו יהודים ברוסיה. ומה שקרה הוא שבתוך 30 שנה, בגלל ההתפרקות של הממלכה הפולנית הליטאית הגדולה, שבלרוס הייתה חלק ממנה, הייתה חלק מהדוכסות הליטאית, אבל הייתה בעצם תחת שלטון מלכות פולין, כן? היהודים נמצאו במשך כמה מאות שנים בכלל בתור נתינים של מלכות פולין. בנסיבות ההיסטוריות של מלכות פולין, היהודים היו בעצם קבוצה מעמדית דתית מוכרת, ובעלת מעמד נפרד. החברה היהודית לא זו בלבד שהיא קיימה תרבות משלה, כמובן בראש ובראשונה דת ייחודית לה, אבל שפה נפרדת, בעצם שתי שפות, זה הדואליות של עברית ויידיש, זהות נפרדת לחלוטין, מגורים בדרך כלל ביחידות יישוב, לא גטאות, לא היו גטאות במזרח אירופה, בניגוד לדימוי המקובל, עד לתקופה הנאצית, אבל גרו באזורים שהיו אזורים יהודיים, אפשר להגיד כמעט טהורים. בתוך הערים האלה, והעיירות הגדולות, ישבו ערב חלוקות פולין, בדוכסות הגדולה של ליטא, כ-200,000 יהודים, שמתוכם רובם ככולם היו בשטח של בלרוס של היום. בהינף שלוש מלחמות, בעיקר בחלוקה הראשונה בשנת 1772, ובחלוקה השנייה ב-1793, כל השטחים שהיו במזרח פולין סופחו לאימפריה הרוסית, והיהודים הפכו בן לילה לנתינים רוסים. ומאז מתחיל סיפור אחר. הסיפור היה שהשלטון הרוסי אמנם בהתחלה שמר את המעמד המיוחד של היהודים ועם הזהות הנפרדת שלהם, אבל לאורך כל המאה ה-19 השלטון הרוסי עשה רפורמות שנחשבו על ידי חלק ניכר מהיהודים כעוינות מאוד לחברה היהודית, שביקשו לשלב באיזשהו אופן את האוכלוסייה הזאת. כך או אחרת, בלי להיכנס לפרטי הפרטים, זה סיפור ארוך ומסובך, בסופו של דבר נולד מצב שבו השלטון לא הצליח הרבה בשילוב של היהודים. מצד שני, השלטון, בעיקר במחצית השנייה של המאה ה-19, במיוחד בסוף המאה ה-19, החמיר את
חקיקה נגד חופש פעילות כלכלית של יהודים והגבלות מגורים בכל מיני מקומות, ובעצם למרות שמלכתחילה דובר על כך שהשלטון הרוסי רוצה לשלב את היהודים כנתינים באימפריה, בסופו של דבר המדיניות של השלטון חיזקה את הזהות הנפרדת של היהודים. אבל קרה דבר מסובך נוסף, שהוא גם מוליד את העובדה שחלק ניכר מאחינו יהודי ברית המועצות, היום עדיין דוברים רוסית ולא דיברו יידיש לפחות זמן מסוים, לפחות הדורות הצעירים יותר שביניהם, והוא שהרוסיפיקציה התרבותית הצליחה במידה כזאת שנוצרה אליטה של יהודים שעברו להזדהות חלקית או גדולה יותר בתרבות הרוסית האימפריאלית, וגם היו בעצם חלקם מובילים ותורמים. אני לא צריך להזכיר שם של סופר גדול, כן? ולדימיר זאב ז'בוטינסקי, שהוא בעצם נחשב עד היום לאחד מגדולי הפרוזאיקנים בספרות רוסית של ראשית המאה ה-20, כן? והוא היה יהודי לאומי. ואם אנחנו נבדוק היטב, אנחנו נראה שהטיפוס הזה של הזדהות עם התרבות הרוסית, רוסיפיקציה, אבל יחד עם זה טיפוח של שימור זהות יהודית מיוחדת, הוא בעצם הדבר הזה שמאפיין חלק ניכר מהתהליך של שימור זהות יהודית. זה לא התבוללות, אלא זה, נקרא לזה, סוג של לאומיות מודרנית שצומח שמה. עכשיו, נשאלת השאלה המעניינת, איך אנחנו מסבירים את העובדה, אם תבדקו את רשימת השמות הבאה, יצחק שמיר, חיים ויצמן, ברל כצנלסון, אבא אחימאיר, שימו לב, אני אומר פה אין ימין ואין שמאל לצורך העניין, כן? שמעון פרס, מה משותף לכולם? כולם נולדו בבלרוס, ושניים מהם לפחות ממש בסביבה יחסית, הכל יחסי, קרובה למינסק, כן? זה אומר דרשני, וזה מביא אותי לחלק הנוסף של הדברים שלי, על האופי המיוחד של הקהילה של מינסק וחלקה בהתפתחות של התנועה הציונית. כולכם ודאי יודעים שתנועת חיבת ציון מתחילה בשנות ה-80 של המאה ה-19. מקובל לתאר את זה כתגובה ישירה על הפרעות, על הפוגרומים, על הסופות בנגב. כדאי רק לזכור שהפרעות האלה לא היו בכלל בבלרוס, הם היו רובן ככולן בכלל באוקראינה, די רחוק. אבל ההדים של הפרעות האלה לא היו קשורים לפגיעה הישירה ביהודים, אלא בעיקר לאכזבה שחלק מהאינטליגנציה היהודית הרוסית ואנשי תנועת ההשכלה היהודית, שקודם היו להם תקוות בכל זאת להשתלבות בתוך הסביבה הרוסית והתרבות הרוסית, שוב אני מדגיש, לא התבוללות, אלא כקבוצה ייחודית בתוך המסגרת הרוסית המדינית האימפריאלית. בההדים של האכזבה הזאת היו מעל ומעבר לגבולות של אוקראינה. ואחד המקומות הראשונים שבהם מופיעה אגודה של חובבי ציון, זה בעיר מינסק. מהר מאוד מסתבר שחלק ניכר מהפעילות של הציונות הרוסית, גם בתקופה שלפני הרצל, ועוד יותר בתקופה של הופעת הציונות ההרצליאנית, מדובר 15 שנה אחרי הפרעות ברוסיה, מינסק היא אחד המוקדים. משל, מעניין כמה מן הקהל הזה זוכר, שהוועידה היחידה בהיסטוריה של הציונות ברוסיה, שהתרחשה באימפריה הרוסית ולא הייתה צריכה להתקיים מעבר לגבול מסיבות שהשלטון אסר, הייתה ועידת ציוני רוסיה בעיר מינסק בשנת 1902. אם תבוא איתי לסיור בעיר מינסק, אני יכול להראות לכם עוד את הבניין, הוא עומד עד היום ליד אחת הדרכים שמובילות מן העיר נסיעה לכיוון של ויטבסק, כן? הדבר הזה, ואפשר, אם אני רק אצטט לכם, מה דנו באותה ועידה, הם התווכחו כאילו אנחנו נמצאים בכנסת ישראל בשנת 2015, בין היתר על שאלת התרבות. האם התנועה הציונית צריכה להתערב בשאלות תרבות? כמו שחשבו הציונים הכלליים, או צריך להשאיר את התרבות באופן נפרד, כדי שאז אנשי המזרחי, כן, שזעמו מאוד על החילוניות של התנועה הציונית, יוכלו לשבת בשקט ולהמשיך לקיים חינוך בעל אופי דתי מסורתי. זה מה שהיה לציוני
מינסק בראש בשנת 1902, כן? עכשיו, האם משהו מהדברים האלה הגיע לראש של אנשים כמו אנטולי 40 שנה מאוחר יותר? המחקרים שנעשו בשנים האחרונות, ויש עבודות גדולות מאוד שנעשו ב-25 השנה האחרונות, בעיקר אחרי גל העלייה הגדול מברית המועצות לשעבר שהתחיל בשנות ה-90, ועבדכם היה מעורב קצת בפעילות מסביב לזה, של המחקרים האלה, אנחנו ניסינו לברר בין היתר מאיפה ילדים יהודיים שגדלו בשנות ה-20 וה-30 בעיר כמו מינסק, קלטו דברים שלכאורה, לפי מה שאנחנו יודעים, לא היו אמורים לדעת או לקבל. למשל, תפילות, ספר עברי, דברים מהסוג הזה. אחד הדברים הבולטים ביותר שהתגלה במחקרים האלה היה הסוציולוגיה הסובייטית של הכלכלה, שבה שני בני הזוג יוצאים לעבודה והילדים גדלים עם הסבא והסבתא בבית. זה בכלל לא מצחיק. והסבא והסבתא, שהם 30-40 שנה מבוגרים יותר מהילדים בני ה-6-7, והם נמצאים עוד בתקופה שלא רק ועידת ציוני ציון הייתה, אלא מינסק של סוף המאה ה-19, כן? עם כל התרבות היהודית הגדולה, כולל גם התרבות הדתית הגדולה, ואין צורך לומר שמינסק הייתה גם מרכז תורני חשוב מאוד, כן? במאה ה-19. בבית, שאף אחד לא שומע, והסבתא בקושי מיודעת רוסית, אם בכלל יודעת רוסית, היא מדברת עם הילדים יידיש, כן? אז הדבר הזה, משאלונים שאנחנו העברנו לאנשים משנות ה-90, שסיפרו על מה שהם יודעים על שנות ה-50 וה-60, המוטיב הזה בלט בצורה בלתי רגילה. כלומר, זה המשיך להתקיים באיזשהו אופן. דבר שני, למרות מה שנאמר פה כל כך לרעת השלטון הסובייטי, ובוודאי, זה היה אחד מן המשטרים הנוראים המשוקצים ביותר בעולם, על זה אין שום ספק, אבל השלטון הסובייטי לא ביטל לפחות עד ראשית שנות ה-40 בצורה רשמית את ההכרה בתרבות יהודית, אלא שהוא תמח, כן, בסוג מסוים של תרבות שלטונית בולשוויקית בלשון יידיש. אבל עדיין היא הייתה תרבות יהודית. ברצף הגדול של הקיום היהודי בתחום המושב ברוסיה, ספציפית בבלרוס ועוד יותר ספציפית במקום כמו מינסק, עם אוכלוסייה יהודית כל כך גדולה, עם מורשת רבת שנים, עם קשר דורי, שבסופו של דבר לא ניתק. גם את הדבר הזה אפשר לראות בתוך הזיכרונות של אנטולי, ולכן מהבחינה הזאת הזיכרונות האלה מגלמים תופעה היסטורית מרתקת ביותר של כיצד תודעה לאומית וזהות לאומית ממשיכים לפעפע גם בתוך מציאות של מדינה טוטליטרית. אז אתם רואים שיהדות יכולה לעבור גם באפיקים מוזרים ומשונים למדי, וגלגולי ההיסטוריה במובן הזה הם מופלאים. ובכן, אם נסכם ונאמר, הסיפור של אנטולי רובין כלוחם במסגרת של התעוררות התנועה הלאומית היהודית בברית המועצות בשנות ה-50 וה-60 ועלייתו לארץ ישראל, הוא לא איזה דבר שנולד יש מאין. מבחינה היסטורית יש לזה שורשים עמוקים, חלק מן ההיסטוריה ארוכת השנים והייתי אומר רבת היופי, כן, של יהדות מזרח אירופה. תודה רבה. אני לומד כל שלך, עלייה בעיה. אני עולה במסע אליך, האדמה היא קשת וצרובה. אני לאחר החפץ לך, מה הילה טובה הרבה. אני יונה טוב רבה הדרך, אבל דרך פחקים נקוחים.
אתה לי ארץ אבודה לנצח, אקשור השם עד לדור תמיד. אין לי זמן, או שגיע, את נגלה בידת הארץ, אני יודעת עוד רבה הדרך, אקשור השם עד לדור תמיד. אין לי זמן, או שתהיה, את נגלה ביחד את הארץ. אני יודעת עוד רבה הדרך, אשר אשר בתור כבר בעמוד השני בספר של אנטולי, הוא בעצם מסביר בעצמו מה זה מופת לבני נוער, ואני, שאני קראתי את הוורסיה הקודמת, בפעם הראשונה ישר ידעתי שהאיש הזה בדמיוני, אני צריכה להפגיש אותו עם ילדים ועם בני נוער, עוד הרבה לפני שקרני חשבה לאבד את הספר לבני נוער, ואני אקריא לכם מה הוא כותב. מי שיש לו ספר, הוא עמוד 14, זה עמוד השני, למעלה, בדרך כלל, הילדים ובני העשרה נמשכים אל אישים חזקים, גיבורים, רבי רושם, ומשתדלים להידמות אליהם. עד מלחמת העולם השנייה, כשעדיין היו בברית המועצות ספרים, עיתונים ותיאטראות יהודיות, הוצג בהם הגוי הרוסי כהתגלמות התכונות העילאיות. אדיר ופיקח, וגם אציל, רחב לב וגיבור. לעומתו היהודי, אפילו החיובי, הוא איש המשק, סוחר ולכל היותר רופא. כרבים מבני גילי, גם אני נמשכתי אל דמות הגיבור, ולכן, כמו רוב חבריי, השתדלתי להידמות לרוסים. מילדותי שאפתי להיות בלתי תלוי באחרים, כדי להיות בריא, חזק ועצמאי, התחלתי בגיל מוקדם לעסוק בספורט. בבית התעמלתי בהתמדה, נרשמתי למגמת ספורט. אהבתי לקרוא בעיקר ספרי מלחמה והיסטוריה. השתדלתי לפתח בקרבי כוח רצון. אילצתי את עצמי לקפוץ מגג, מחסן או מחלון כיתה שהייתה בקומה השנייה. קפצתי למים לפני שידעתי לשחות. הייתה בתכונה אחת שנראתה לי כחולשה, רחמים עזים לבעלי חיים. כששלו דג חי מהמים, בכיתי. לימים, בתקופת המלחמה, הבנתי שיהודי צריך להקשיח את ליבו. לכן, כשישבתי בכפר בתחום הכיבוש, אילצתי את עצמי לשחוט כבשים ועגלים ולערוף אווזים, כך ביקשתי לעקור מקרבי את החולשה. אז בעצם בקטע הזה, אנטולי מסביר מה בעיניו היה מופת כשהוא היה נער, מה היה מופת ולמה הוא רצה להידמות. ובאופן מאוד מיוחד, כל הדברים שהוא מדבר עליהם, שנראו לו מופת לבן נוער, אחר כך התגלמו בו. אתם יודעים שסופרים בדרך כלל, כשהם כותבים סיפור, אז הם רוצים שיהיה חוט עלילה. שהאקדח שהיה מונח על הבמה במערכה הראשונה, יירה במערכה האחרונה, כי אחרת למה הוא מונח על הבמה במערכה הראשונה. אבל כשבאים לספר סיפור חיים, זה לא סיפור בדוי, ולכן אי אפשר לדאוג שהחיים יובילו לזה שמה שמופיע בהתחלה בעצם יגשים את עצמו במשך הסיפור לקראת הסוף. אבל אצל אנטולי זה בדיוק מה שקרה. כל מה שמתחיל בחלומות של הנער המתבגר בראשית גיל ההתבגרות, בסופו של דבר מגשימים את עצמם לאורך כל חייו, כמעט עד יומו האחרון. עכשיו, הדבר המעניין זה שחלומם של השליטים הרוסים בתקופה הזאת הייתה שהיהודי יהיה מה שאנטולי רצה להיות. בעצם שהוא יפנה עורף לכל מה שאנטולי אומר, היהודי, הסוחר, מקסימום רופא,
וילך להיות מתאגרף, ילך להיות ספורטאי, ילך להיות חזק, יקבל את התרבות הרוסית על עצמו. זה היה החלום של הרוסים. הם היו מאוד נגד ההתבדלות של היהודים, כי ההתבדלות הפריעה להם. עכשיו הולך נער, בדיוק בדרך שהתוו לו השלטונות, או לפחות בחלומם התוו לו השלטונות, והוא מגשים, הוא מפנה עורף לאבא שלו שיותר שומר על יהדות, והוא הולך בדרך הזאת, הוא מתאגרף, הוא ספורטאי, הוא יוצא למחנות ספורט. לא מעניין אותו העולם היהודי. אבל כמו שאנחנו יודעים, הגורל היהודי רודף גם אחרי אלה שמפנים לעורף. וכאשר הוא מוצא את עצמו באמצע מחנה ספורט, מתברר שהגרמנים פלשו, ואז הוא מוצא את עצמו בלי בית, עם כל הצרות של היהודים, עם פרוץ המלחמה ועם הכיבוש הנאצי, והוא נאלץ לשרוד עם הכוחות שהיו בחלומותיו. זאת אומרת, המופת שהיה לו זה על אדם שורד, אדם חזק. אם אני אסתה רגע ואשתמש בז'בוטינסקי, אז ז'בוטינסקי יש לו סיפור מאוד יפה על הביקור שלו בארץ ישראל, כשהוא נכבש בציונות, והוא פוגש שם נער ארץ ישראלי שעלה לארץ בגיל 6 מרוסיה. הנער הזה הוא קורא לו אבינועם, ואבינועם הזה אומר לו שבית הספר לא מעניין אותו, הכל משעמם שם. יש שני דברים שיהודים צריכים לדעת. אחד זה לדבר עברית, ושתיים זה לתת בוקס בפרצוף. עכשיו, ז'בוטינסקי שואל אותו למה, מאין הגעת למסקנה כל כך חשובה, מספר לו אבינועם שכשהוא היה עדיין ברוסיה, פעם הוא הלך עם מנדל אחיו לצוד ראשונים, התנפלו עליהם כמה פרחחים גויים, והתחילו להקנית אותם על זה שהם יהודים, ואז מנדל שהיה חבר באיזה תנועה ציונית, אמר, אנחנו יהודים ואנחנו גאים שאנחנו שייכים לעם היהודי. ואז אמרו לו, הפרחחים הגויים, אמרו לו, אבל אתם לא עם. אז מנדל אמר, אנחנו כן עם. אמר לו אחד מהם, כנראה המנהיג, אמר לו, אם אתם עם, אז אתם יודעים לקלל בשפה שלכם? והוא התחיל לקלל את היהודים בשפה הרוסית. ואז הוא אמר למנדל, עכשיו תקלל אותי בשפה שלכם. עכשיו מנדל לא ידע לקלל אותו בשפה שלו. ואז הוא אמר, ואם אתם עם, נראה אותך אחרי כל מה שאמרתי לך והעלבתי אותך, נותן לי בוקס בפרצוף. לא היה לו אומץ לתת, הוא חטף את הבוקס בפרצוף, ומזה אחיו בן השש הסיק את המסקנה שמה שאתה צריך לדעת, במיוחד בארץ ישראל כמובן, כדי להיות שייך לעם היהודי, זה לדבר עברית ולתת בוקס בפרצוף. אז אנטולי ידע לתת בוקס בפרצוף, אולי הוא לא ידע לדבר עברית בתקופה הזאת, אבל הוא ידע לתת בוקס בפרצוף. והדרך שהוא שרד בתור נער, זה בוודאי מופת לבני נוער, הרי הוא היה בן גילם, בן גילם טיפוסי, בגלל שאם אני אקח את הדברים שהוא אומר על, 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 על תקופת ההתבגרות שלו, שהוא רצה להיות גיבור והוא הכשיר את עצמו וחישל את עצמו וזה, זה הרי כל מי שהולך לתנועות נוער והולך להכשיר את עצמו לצבא והולך לגיבושים וזה, זה בדיוק הטיפוס. המלחמה תפסה אותו באמת בגיל ההתבגרות, והוא שרד בזכות היותו באמת נער מיוחד. אבל זה לא מסתיים באיזה שהוא שרד היותו נער מיוחד. הוא גם הגיע אל הפרטיזנים בשלב מסוים בחייו. עכשיו, הוא הצליח להגיע לפרטיזנים, חלומו היה להיות פרטיזן, הוא היה בטוח שיקבלו אותו בזרועות פתוחות, אבל הפרטיזנים הגויים לא קיבלו אותו, הם חשדו בו בגלל שהוא יהודי,
חשדו בו שהוא מרגל של הגרמנים. כן, הוא בתור יהודי מרגל של הגרמנים שרוצים להשמיד את העם היהודי, לא משנה, זה כנראה נעוץ עמוק בתוך הנשמה, בתוך המוח, בתוך הלב. ובלית ברירה, החלום שלו להצטרף לפרטיזנים ולהיות פרטיזן גיבור לא התגשם בצורה הזאת. אז יש כאן עוד שלב של דמות שבאמת, לדעתי, כמו שאנטולי אומר, הוא רצה לקרוא על גיבורים. אז בבקשה, היום נער שיחזיק את הספר הזה יקרא על גיבור. נגמרה המלחמה. וכאן מתגלות בו תכונות חשובות לא פחות לבני נוער. הנאמנות לחברים. זה אחד הדברים הבסיסיים אצל בני נוער. הערך של החברות הוא ערך עליון. חברים שנאסרו על ידי השלטונות הסובייטיים, פה ושם, לא אגיד הרבה, אני לא היסטוריונית ואני לא חוקרת, אז אני לא יכולה לתת סטטיסטיקות, אבל חברים הלשינו על חברים אחרים כדי לצאת בשלום. אנטולי לא הלשין על אף אחד. הוא עשה צרות כאלה לחוקרים שלו, שאגב זה קצת הזכיר לי את הצרות שמנחם בגין עשה לחוקרים שלו, כשהוא על קוצו של יוד לא הסכים להתפשר ולחתום על משהו שנאמר לו והוא לא אמר בעצמו. הוא היה כל כך נאמן לחברים ונשאר, למרות שחלק מהם, או בודדים נגיד ככה, בגדו בו, הכל מופיע בספר, חלק מהם המשיכו איתו, ואני חושבת שהמרכיב האחרון בעיניי לדמות שהיא מופת לבני נוער זה מה יחסו לבני נוער כשהוא כבר אדם מבוגר ואפילו בואו נגיד קשיש. וכיוון שאנטולי בני הנוער המשיכו, הוא נהיה מורה והוא אימן צעירים, וכיוון שבני הנוער היו חשובים לו לאורך כל חייו, אני יכולה להגיד שבעצם יש בו כל המרכיבים שגם הוא מציין אותם בתחילת סיפורו, וגם אני, אם הייתי נדרשת לתת את הרשימה של המאפיינים של מופת לבני נוער על דמות אחרת, ולא הייתי יכולה לצטט אותו, אז הייתי משתמשת בהם, ולכן חשבתי, ואני שמחה שגם תרמתי ככל יכולתי להגשמת הספר הזה, שהספר הזה הוא אומנם גם למבוגרים, אבל אני הייתי הופכת אותו לספר חובה לקריאה של בני נוער, כי באמת יש בו כל המרכיבים, פלוס הנקודה האחרונה, שגם בלעדיה זה אפשרי, אבל כשהיא נמצאת היא מוסיפה הרבה מאוד הומור עצמי. וכשאנחנו קוראים ספר שכותב מישהו שיש לו הומור, אז אנחנו גם מתמוגגים לאורך כל הדרך, לא רק מהעלילה, אלא גם מהצורה של הביטוי של הדברים. תודה רבה. הנה ניקם כמו אבן בגדר,
כמו סלע, כמו דבר. אני האיש אשר תמיד עוזר, עוזר. אני חוזר מאלף גלגולים, אני נזיר בין מלך וקפצן, ובלילות עם כל השואלים אני קולם בערב הגבוה הזמן. אני רואה אותך רחוקה כמו נסיכה שקויה במגדלים, בין צורגים יושבת מוחקה אלוהים. האלוהים גדולים, הנה ניתן כמו צבועים חגות, הנה ניתן מנהיג מן הגגות, הנה ניתן כמו חגר בגדר, כמו סלע, כמו בן.